השאלה היא כזאת, האם אמונה באלוהים, הרעיון של להאמין באלוהים, האם זה נובע מחשיבה יהודית או בוגרת? עכשיו, האתאיסטים הרבה פעמים צוחקים על דתיים, אומרים שהם חושבים בצורה ילדותית, לדוגמה, למה אומרים בצורה ילדותית? נגיד ילד, הוא לא מבין דברים, אז הוא מתחיל להאמין במפלצות. נגיד, הוא לא מבין איזה משהו, הוא מאמין שיש מפלצות. זה נגיד הפחד ממפלצת מתחת למיטה, זה פחד שמאפיין ילדים, לא מאפיין בוגרים, זו עובדה. עכשיו, להאמין בכל מיני כישופים, להאמין באברה קדברה, להאמין ש... הוקוס פוקוס, זה יותר קל לרמות ילדים מאשר מבוגרים. נגיד ילד, אתה יכול, יהיה לך שקל ביד, אתה תעלים אותו, יגיד, איפה השקל? הוא באמת יחשוב שהעלמת את השקל, הוא באמת יחשוב שיש איזה משהו שהוא על-טבעי. עכשיו, אז הדתיים, מה שקרה, שהם כאילו התבגרו, אז הם הבינו שאין באמת מפלצת מתחת למיטה, וכשהם היו ילדים, היה להם גם חבר דמיוני שהם דיברו אליו, הבינו שהוא לא באמת קיים, ושהדובי לא באמת אוהב אותם, ושפיטר פן הוא לא באמת אמיתי, ושזה וזה, אבל הם המירו את זה למשהו אחר. עכשיו הם מאמינים שאליהו הנביא זה דמות אמיתית, ושהוא בא לשתות מהיין, מאמינים שיש אלוהים בשמיים, שהוא יושב וכותב מגילות, הם כאילו לקחו את הסיפורים הילדותיים ועשו אותם פשוט יותר גדולים. יש כאילו את, יש את האגדות הרגילות של, את אגדות הילדים, ויש את אגדות המבוגרים. היה פעם נחש, והנחש דיבר עם זה, בוחל מהתפוח, איזה סיפור, גם אגדה, והם מאמינים, זה פשוט אגדות שסיפרו לך שזה באמת היה. עכשיו, אבל הרעיון הוא, הטענה הכי מרכזית של, שאומרת שחשיבה דתית היא חשיבה ילדותית, או חשיבה של להאמין באלוהים היא חשיבה ילדותית, זה מבוסס על זה שילד יותר קל לרמות אותו, את מי יותר קל לרמות, את המבוגר או את הילד? אתה ילד, ילד אפשר לרמות אותו כי הוא יותר מאמין בדברים. הוא מאמין בדברים גם שהוא לא רואה אותם. הוא לא יודע, הוא לא מבין, אין לו הבנה איך דברים עובדים, אז הוא מאמין. אתה שם לו מים, שם לו חוט אדום, הוא מאמין. אוקיי, עכשיו, אתה אומר כזה דבר, אתה לא עם אף אחד לא ראה אף פעם, לא פה, לא שם. אז מה אתה מאמין בו? כאילו, נמצא את החבר הדמיוני, רק במקום, כאילו, אם כולם, אם העובדי אלילים האמינו בעץ ובאבן, אז אתה מאמין באיזה אל יותר גדול. אבל זה, כאילו, זה אמרת, כאילו, אלוהים שלי הוא הכי חזק. כמו ילדים שאומרים, אבא שלי הכי חזק, אז אתה אומר, כן, ואני אלוהים שלי הכי חזק, אלוהים שלך שולט רק במים, ושאני שולט במים ובשמש ובירח. נמצא את כאילו, איזה דמות יותר, כאילו, כן, כמו ילד כזה, חושב כמו ילד, תתבגר, עזב אותך, תיקח אחריות על החיים שלך, תתחיל להתאמץ, תפסיק לבלבל את המוח. אם אין גשם זה סיבות, אם יש גשם יש סיבות, זה לא קשור לאלוהים ולא קשור לכלום, תהיה בן אדם. נכון, זה ככה בן אדם בוגר חושב. אבל השאלה היא מה האמת, מה האמת באמת. והאמת היא שלחשוב שיש אלוהים זה נובע מחשיבה בוגרת ומחשיבה ילדותית כאחד. מה שזה בעצם אומר, שזה שאתה חושב שאין אלוהים, בגלל שאתה ילד, אתה לא בוגר. אם היית בוגר, היית חושב שיש אלוהים, אני באמת מתכוון לזה, להסביר למה. להגיד, אני חושב שמה שאני רואה קיים ומה שאני לא רואה לא קיים, מצד אחד זה חשיבה מאוד מאוד בוגרת. אין לו לדיין, אלה את מה שנעברות. עכשיו שופט בבית משפט, לפי מה הוא שופט? לפי שמועות או לפי עובדות? לפי עובדות. אם עכשיו הביאו לשופט סיפורים, הוא התחיל להאמין לסיפורים, הוא כתב לו, מה, אתה ילד, מה, אתה טיפש? תשפוט לפי הוכחות, יש לך הוכחות, יש לך עובדות, נכון? אז השופט החכם, הוא אמור לשפוט לפי הוכחות, לפי דברים מוחשים, לא קשקושים, נכון? אבל, ולכן לפי זה, עצם זה שאתה מאמין שקיים משהו שלא ראית אותו, שלא שמעת אותו, שהוא לא הגיוני, שהוא נגד ההיגיון, שהוא זה לא הגיוני. מה, אתה טיפש? מה, אתה ילד? מה, עבדו עליך? אבל בצד שני, לחשוב שקיים רק מה שאתה רואה, גם זה חשיבה ילדותית. תגיד, רק מה שאני רואה קיים, באמת, ואם אתה לא רואה את זה, זה לא קיים. יש הרבה, כאילו, המחשבה שאומרת, אם אני לא רואה את זה, זה לא קיים. זה גם כן סוג של משהו ילדותי, כי גם ילד, לדוגמה, אם אנחנו נסתכל על ילד, יש לו מאפיינים שהוא באמת חושב, נגיד, אמא שלו הולכת מהבית, הוא חושב שהיא נעלמה, היא מתה. מה, אם אתה לא רואה אותה, היא לא קיימת, אז אתה לא רואה אותה פה, היא הלכה, עכשיו היא תחזור. ילד עכשיו תיקח לו איזה משהו, הוא באמת חושב שזה לא קיים. מה, אתה חושב שזה נעלם? זה לא נעלם, זה רק מאחורי הקיר, זה לא הלך לשום מקום. זאת אומרת, גם ילד, החשיבה שאומרת, מה שאני רואה קיים ומה שאני רואה לא קיים, זה חשיבה ילדותית. כי מבוגר, אחד הדברים שמאפיינים אותו, זה להבין
שאני יכול להבין שמשהו קיים גם בלי שאני רואה אותו במציאות. אני יכול לדוגמה לדעת שיש, נגיד, גלקסיות כאלה וכאלה, למרות שלא ראיתי אותם. יש דבר שנקרא הסקה שכלית. אני יכול להגיע למסקנה באמצעות השכל בלי לראות את זה בעין. אני יכול להבין שאם בן אדם חותכים לו את הראש הוא מת, בלי לראות שחתכו לו את הראש ושהוא מת. איך זה יכול להיות? ילד לא יכול להבין את זה, ילד לא מבין את זה. ילד, אין לו את ההבנה, הוא רואה שקע, הוא אומר, נסה להכניס את היד לחשמל, הוא לא מבין שהוא יכול למות מזה, הוא עוד לא חווה את זה. מה שאחד הדברים שמאפיינים ילד, זה שהוא לא יכול להסיק מדבר על דבר. עד שהוא בעצמו לא יחטוף מכה, הוא לא יבין שזה כואב. כשאתה מתבגר, אתה אומר, מה, אני עכשיו צריך לקפוץ מהגן כדי להבין שאם אני אקפוץ אני אמות? לא, אני יכול להבין דבר מדבר בלי שראיתי את זה בעין. ראית את זה על מישהו אחר, לא ראית על עצמך, איך אתה יודע שאם תקפוץ מהגן תמות? אתה ראית את זה, ניסית? לא, ילד, עד שהוא לא ניסה, הוא לא מבין. בוגר מבין דבר מתוך דבר, הוא יכול להסיק על הנסתר מן הגלוי. זאת אומרת שהמחשבה שאומרת שיש אלוהים, שבעצם האמונה בדבר שמעולם לא ראית אותו, מצד אחד היא מאוד מאוד ילדותית. היא מאוד ילדותית, כמעט, כאילו, מה אתה אבא, מה אתה מאמין בדברים כאלה? כאילו, תראה מה קורה בעין, יש חושים, תראה מה קורה, כאילו, תשאר במציאות, מה אתה מדמיין דמיונות? אם בן אדם הולך ברחוב ומדבר לעצמו, הוא משוגע, נכון? ואם הרבה אנשים מדברים לעצמם ברחוב, מה הם עושים? קידוש הלבנה, מתפללים, שמחת תורה, הכנסת ספר תורה. אבל זה אותו דבר, הם מדברים לעצמם. עכשיו, אם אתה מדבר לעצמך מול קיר אבנים, אתה משוגע, ואם זה בכותל, אתה צדיק. כאילו, מה ההבדל? אתה מדבר לעצמך, ואתה, למי אתה מדבר? לעצמך. ואם אחד עושה משהו מוזר, זה משוגע, ואם הרבה עושים זה קט, ואם עוד יותר עושים זה דת, נכון? אבל מה האמת? זה צד אחד, אבל הצד השני אומר, אתה באמת חושב שרק מה שאתה רואה קיים, אתה באמת חושב ששום דבר מעבר, אתה באמת חושב את זה, אתה לא חושב שמשהו מעבר? אז יבוא הבן אדם, האתאיסט, ויגיד, לא, אין משהו מעבר, לא ראיתי, אין. אבל זאת חשיבה ילדותית. אבל גם אם יש משהו לא, יכול להגיד, כל עוד לא ראיתי, אין משהו, אני מניח שאין. רוב האתאיסטים חושבים שאין, הם לא אומרים שהם לא יודעים. רוב האתאיסטים אומרים שאין, הם לא אומרים לא יודעים. סבבה, אבל יכול להיות שהאתאיסטים לא אומרים כי לא ראיתי, יכול להיות שהם גם מסיקים דבר מתוך דבר, הם עושים אחד ועוד אחד ועוד שתיים ועוד שלוש. ואז הם מסיקים שזה לא הגיוני שיש. נכון, לא בהכרח שהם לא ראו. שזה נקרא, הם ראו שאין, אם אתה אפילו אם תוכיח שאין אלוהים, אז מה אתה בעצם אומר? לא יכול להיות משהו שהוא לא הגיוני. מה, אתה באמת בטוח שלא יכול להיות משהו שהוא לא הגיוני? זאת אומרת שהם בטוחים... עכשיו נגיד, תלך להוכחות של אתאיסטים שאין אלוהים. בסדר, אין בעיה. מה ההוכחה שלך? כי אם הוא ברא את העולם, אם ברא אותו, וואו, הנה, בסדר, נו, מה? ולא יכול להיות שזה נכון, למרות שזה לא הגיוני? אין אפשרות כאילו, מה, אתה בטוח? זה ילדותי לחשוב שרק מה שאתה חושב שנכון זה נכון. מה, אתה לא יכול לחשוב שאולי יש משהו נכון, למרות שאתה לא חושב שזה נכון? אבל מה האמת באמת? האמת באמת היא שמי שחושב שיש אלוהים הוא מפגר. למה? כי הוא בעצם חושב שיש איזה כוח חיצוני לו ששולט בו. וזה לא האמת. כי בסוף אתה אלוהים. ומצד שני, גם בן אדם שחושב שאין אלוהים, גם הוא מפגר. כי מה האמת? אתה באמת? כי אתה באמת שולט? אתה לא באמת שולט. השאלה אם יש אלוהים או אין אלוהים, זה כמו לשאול אם יש בחירה או אין בחירה. באורן מסוים יש בחירה על הכל, ואתה אלוהים ואתה שולט בהכל. ולכן, לחשוב שיש אלוהים שיכול להשפיע עליך וזה, זה חשיבה ילדותית. קח אחריות, אתה שולט בגורלך, ואתה שולט גם במה שאתה חושב שאתה לא שולט. זה באורן אחד. וכל החשיבה שאומרת שאתה מסיר אחריות ואומר, אלוהים תעזור לי, אלוהים זה ילדותי, רק ילד רוצה למסיר אחריות. קח אחריות, תהיה גבר, קח אחריות, תהיה בן אדם. אבל מצד שני, לקיחת אחריות זה התנהגות ילדותית. למה ילדותית? כי הבוגר מתבגר ומבין שיש הרבה דברים שהם לא בשליטתו. ילד לדוגמה רוצה לעוף באוויר, אז הוא לוקח אחריות ונסה לעוף באוויר. אז אומרים לו, אדוני, זה לא תלוי בך, יש דברים שהם לא בשליטתך. והאמת היא ששום דבר לא בשליטתך. וההבנה שיש אלוהים היא חשיבה בוגרת. עכשיו, המחשבה שאומרת, אם אני אתפלל לאלוהים, הוא יעשה לי טוב, זה חשיבה ילדותית. כי הכל מאלוהים, וזה לא משנה אם תתפלל אליו או לא, גם אם אתה מתפלל אליו, גם זה ממנו. אתה יכול להסתכל על זה כחשיבה בוגרת. אתה הבנת מה אמרתי? כן. אני אומר, הרעיון של תפילה לאלוהים הוא תרתי דסתרי. הוא סותר את עצמו. מצד אחד אתה אומר, הכל מאלוהים, הכל מה שקורה, אם עכשיו אני הולך וחוטף מכה ברגל, זה מאלוהים. אם אני אצליח בארון עבודה, זה מאלוהים. הכל מאלוהים,
אבל אם אני אתפלל אליו או לא, זה ממני. אם אני אתפלל אליו, אז הוא החליט לשנות את דעתו. נו, נראה לך רציני. אתה לא מבין שהכל מאלוהים כאילו? מה שעשית עושה ותעשה זה ממנו, והוא יעשה מה שהוא רוצה, והוא לא שואל אותך מה הוא אכפת לו מה ביקשת קודם. אבל גם אתה עכשיו בא ואומר ש... איך קוראים לזה? שמצד אחד... המחשבה שאומרת הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים היא מחשבה ילדותית. היא מחשבה אהבלה. אני מבין למה אתה מכיר, אבל כשאתה אומר ואומר, מצד אחד זה אחריות, תהיה גבר, תיקח אחריות, תבין שדברים לא תלויים בך, ומצד שני יש עוד מחשבה שאומרת שתבין שלא הכל תלוי בך וזה בוגר, אז זה גם תרתי דסתרי. נכון, אני טוען טענה, אני טוען שאם היית חושב בצורה בוגרת, היית מגיע לשתי מסקנות הפוכות בכלל. הסבבה. בצד אחד היית מבין שיש אלוהים ושהכל זה אלוהים ושאין עוד תחושו דבר חוץ מאלוהים במאה אחוז, הרבה יותר מדתיים, כי דתיים לא מאמינים באלוהים עד הסוף. הכל מאלוהים אבל חוץ מה. הכל מאלוהים אבל. אבל אנחנו צריכים לעשות השתדלות ואנחנו צריכים להתאמץ וזה תלוי בנו ואכפת לו מה אנחנו עושים וקשקושים כאילו. נכון שיש אלוהים שמנהל את הכל אבל יש גם אותי. זה חשיבה שהיא לא... היא לא ישרה עד הסוף, כי אם יש אלוהים, אם אתה תעמיק בזה, יש אלוהים ויש רק אלוהים. למה היא לא ישרה? מצד שני... יש סתירות בתפיסה, כשאתה אומר שבסוף יש סתירות בין התפיסות. אתה לא יודעת מה אני אומר. יש בן אדם שהוא מאמין חצי באלוהים. יש בן אדם שהוא במאה אחוז מאמין באלוהים ובמאה אחוז לא מאמין באלוהים. יש קושי חצי ריקה חצי מלאה ויש קושי רק ריקה ורק מלאה. זה שני דברים שונים. זה שהיא חצי ריקה חצי מלאה זה רוב האנשים. רוב האנשים לפעמים הם מאמינים בעצמם, לפעמים אומרים זה לא בשליטתי. רוב ככל האנשים בעולם, אפילו כל האנשים בעולם, יש דברים שהם חושבים שזה בשליטתם, ויש דברים שהם חושבים שלא. גם דתי יכול להגיד, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. או חוץ מלאכול, או חוץ מלעבוד. צריך לעשות השתדלות, צריך פה, צריך שם. אבל האמת היא שאם אתה תהיה בוגר, אתה תבין בסופו של דבר שאין לך שום כוח, ושאין לך שום בחירה, ושיש אלוהים, ושיש רק אלוהים, ושהוא עושה הכל, ואם אתה תבין את זה, אז אתה גם תבין שאין אלוהים, ושאין שום דבר, ושאתה עושה הכל. מה שאני בא להגיד, שאל תחשוב שחשיבה בוגרת היא שיש אלוהים או שאין אלוהים. כי האמת היא שיש אלוהים ושאין אלוהים. זאת האמת. ואם תהיה בוגר, אתה תבין את שני הדברים האלה ביחד. הבנו את הסיפור? הבנו?